ויקץ יעקב משנתו, וזה נותן לנו הזדמנות לדבר קצת על שינה. מדוע אדם ישן? מה קורה שם בשינה? מסביר הגאון מווילנה, בפירושו על משלי פרק י"ט פסוק כ"ג, באופן מדהים, אומר הגאון, הקדוש ברוך הוא ברא את השינה בטבע האדם, כי כשהנשמה עולה למעלה בשנתו של האדם, מגלין לה שם רזי תורה, מה שאין יכול האדם ללמוד ב-70 שנה, לומדת הנשמה בשעה אחת. אבל אין על זה שכר כלל, שכן זהו השכר עצמו. השכר היחיד שיש על לימוד תורה זה מה שאדם מתייגע פה בפועל, על תלמודו, על זה הוא מקבל שכר. כך אומר הגאון מווילנה, ואולי מכאן יש התבוננות לא לבזבז יותר מדי זמן בשינה, שכן בשעה אחת, שם למעלה, אפשר ללמוד מה שאפשר ללמוד פה ב-70 שנה. אז בשביל מה צריך לישון כל כך הרבה? כמה ימי שנותיו של אדם בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ובכלל לא מקבלים על זה שכר. ממילא, אדם צריך להשקיע בשינה את המינימום הנצרך לגופו, ותו לא. כל דקה נוספת עם ביטול זמן. יישב ויתייגע בתלמודו, ועל זה יקבל שכר של תלמוד תורה.